שלום לכם. זהו, חלפה עברה שנה. שנה חדשה בפתח. וכמובן, בראש זה ראש השנה. או, כפי שאנחנו, הפולנים יודעים להגיד, חג הבוזבוזים. כמובן, אנחנו לוקחים שליטה. גפיסטפיש, חזרת, חגיגה שלמה. ברור שזאת גם נקבה. נקבה של כל מיני מריונטות למיניהן, בעיקר הגרב. אבל אני מתחשב, אנחנו הולכים לחגוג. יאללה לעבודה. ננקה את הקרפיון שלנו, כרגיל. נכין חזרת. ואחרי זה נפלט עוד איזה דג חמוד, שיהיה לארוחת הערב, כי לא כולם בוזבוזים. אז קדימה לעבודה. אוקיי, ידידי קרפיון, דג בסביבות השני קילו, הוא היה חי ממש. הניסיון של כל מיני גופים יפי נפש והמדינה לשווק דגים מתים לא צלח, והייתה נפילה גדולה מאוד במחירות, וחזרו חזרה לדגים חיים. צריך לתרגל את האנשים העוסקים במלאכה, איך חובטים בראשו של הדג על מנת שלא יפרקס יתר על המידה. טוב, נקסקס אותו, ננקה את קרביו, נפלט אותו. אני טוחן בלי אור. בניגוד לרבים שטוחנים עם אור, אני אוהב דג לבן ונקי. כמובן שהזימים שלו, אם אפשר לראות, איפה אתה? לא משנה. הזימים שלו יפים, כי הוא היה דג חי, בריא כנראה גם. האור, הצמות וכיוצא בזה יכנסו כמובן לסיר, לבניית הציר, ואני אנקה את הנוצרים לראות. שמעתם את הרעש. אחר כך אני אפלט דג שנקרא אינדיאס, דג יקר מאוד, נהדר, נעשה ממנו מנות. וניקח את הצמות שלו לתוך הציר של הקרפיון ונעשה מזה, כמו שאמרתי, ציר, רוטב, או איך שנקרא לו. בין שאתם יודעים או לא יודעים, בעיקר אנשים לא יודעים, אסור לשווק, זאת אומרת, לתת ללקוח דגים שיש בהם סנפירים, כיוון שדגים, ובעיקר דגי גידול, מכילים המון חיידקים, בפרט בקצה האחד של הסנפיר, כמו זה פה למשל, שהוא קשה כמו ברזל, תכף נתמודד איתו. ולא פעם אנשים נזכרו וזה מסתיים בדרך כלל באשפוז, במקרה הטוב. ולכן אם יש מוכר הדגים מאחר לכם דג והוא קצץ למורת לבכם את הסנפיר, אל תכעסו עליו, זאת חובה מוטלת עליו. יפה, ממש מסמר. זה מה שכרגע אני אגיד לכם. כיוון שאני מפלץ את הדג, אפילו אני לא מנקה את קרביו, כי יותר פשוט להפריד אחר כך את קרביו מעצמות, מאשר להתחיל עכשיו לחפור בתוך הבטן ולהתחיל להוציא את כל המשמש החוצה. לכן אני מעדיף, כמו שאמרתי, לפלט אותו. ואחר כך נטפל במשיכה בני מעב. דג מאוד חלקלק. צריך מאוד מאוד להיזהר עם העניין של הקסקסים, כי סכין שעולה על קסקס, מה שנקרא ניתזת. לזה אני גם משתמש בסכין קשה, חזקה מאוד, ולא בסכין גמישה על מנת לפלט אותו. שומעים? זה הצלעות שלו. עצמות מאוד מאוד קשות.
צריך קצת לעבוד עליהן ולשחרר אותה בשר. לא אלאה אתכם. אוקיי. אז יש לי פרפורה. זו. יש לי כאן את הפילטים, עדיין עם האור. נסיר את האור. והראש, פנים הראש עדיין מלא בזמים וכל הצבע הזה. יותר קל לפרק אותו. בשניים. זה קצת בעיה, לכן עדיף לחתוך אותו לשניים, לאורך. בסדר, אני אגיד, צריך סכין חדה. יופי, אמרתי. טוב, נכנסים טיפה בזווית, הופכים כיוון, תופסים את האור ונוסעים. זהו. אחד. אני גם מוצא את העצמות, מכיוון שאני לא טוחן שמונה פעמים, אני טוחן פעם אחת. שאמרתי, אני לא משתמש באור לאוכל. למרות שזה מגדיל את הפחת בצורה משמעותית. טוב, כל אחד והג'ננה שלו. מי שיש לו סכין יותר גדולה, יכול להיות שזה אפילו יהיה יותר נערך. אבל זה בסדר. עכשיו הבשר נכנס לקירור, כיוון שלטחון דג כאשר הוא גמיש מדי, בדרך כלל סותם את הסכין. יש כאלה אפילו שעושים חצי הקפאה. זה סחוסי מדי, ממש אפשר לחוש את הקשיות. נו. למה אני מראה לכם את כל זה? כי... אני אוהב את הליצנים שמראים סרט של חצי דקה וכמה שהם גאונים גדולים. טוב, האור שוטף אותו משומני ויוסיף לסמיכות של הציר. זהו. קרש של אמבטיה. עוד לא סיימתי, אני רוצה לשטוף. למה אני מראה לכם? תשמור על ניקיון. זהו. אוקיי, נשטוף את הרצועות של הדג ונכניס את זה לקירור, כמו שאמרתי. כמה שהמתחנה שלי, מתחנה ידנית, אז אני אפרוס ככה אצבעות, מה שנקרא.
ניפגש לדג השני. טוב, עכשיו זה שלב הג'יפה. למה אני אשתמש בקלף? אני אפילו משחיז אותו צד אחד ללחם, על מנת לגרד מהקרש כל הג'יפה שנדבקה בו. אפילו סקוטש לא מסוגל לעבוד את זה, רק בצורה כזאת. יפה. עכשיו נעבור לדג השני, ידידנו האינדיה. דג יקר. פשוט יקר. אם הקרפיון עולה בסביבות ה-30, הדג הזה עולה 120 שקל, כמו שהוא. אם אתם רוצים מפולט, תשלמו בהתאם. לדג הזה קוראים ככה, קוראים לו שולה, קוראים לו yellow tail, וקוראים לו אינדיאס. איך אני קורא לו? ברוך הבא הביתה, דגי החמוד. טוב, שלב ראשון, כמו שאמרתי, חייבים להוריד את הסנפירי. ואם מישהו רוצה להוריד, אומר, אבל אני רוצה להגיש דג, שיראו את הסנפירים, לא. מה שעושים, משאירים רק את סנפירי הזנב לכאורה. או קוצצים את הקצה ממש של הדג, כי יש לנו פה ממש מסמרים. איפה אתה? פה. הנה. זה ממש כמו מסמר פה בקצה. שומעים? והם נדקרים מהדבר הזה, אי אפשר לדעת אילו חיידקים, טפילים וכיוצא בזה דבוקים אליו, בפרט, אני אומר לכם, בפרט, שהדג הזה יש לו נטייה לצבור בתוכו תולעים. מקווה שאין לי, לא לי, לדג, אבל תמיד באינטיאס זה קורה. מה שקורה, דרך ההדרה, דרך הסנפירים העליונים, התולעים, כמדומני פה רואים את זה, תולעים נכנסים פנימה לתוך, נקצתי טיפה, תולעים נכנסים פנימה לתוך הדג, ואפשר לראות בתוך הבטן ביצים של תולעים. האם לזרוק את הדג? לא מחויב, פשוט שוטפים טוב. טוב, אני נכון לעבוד אותו, ביי. שוב, אני לא מנקד את הבטן, ננקד את זה אחר כך. חבל לתרוך יותר מדי. אני חותך מאחורי הסנפיר הראש, מה שנקרא. כמה שיותר קרוב לראש, לא לבזבז בשר. כמו שאמרתי, הדג הזה יקר. וזהו. לא לחבוט עם סכין, פשוט חבל על ההשחזה. אוקיי, עכשיו נפלט אותו. כל השיירים שישארו, אני מכניס לתוך הציר של הקרפיון. מדוע? פשוט חבל. יש לנו פה את ההדרה, אנחנו נלך לפי ההדרה. חיתוך קדימה, לא להתחיל ישר אחורה. וקודם כל עושים את החתך הראשוני. ככה. יש כאלה שחותכים את כל הפלח. אני לא עושה את זה מכיוון שהדג הוא קשתי, וברגע שחותכים ישר משאירים בשר על ה... עצמות, ואני לא רוצה לעשות את זה. דרך אגב, תולעים מה שדיברתי, רואים את האדום? יש פה חשד סביר. תכף נראה. ננצל את כל זה. אפשר גם לראות, תכף נראה פה. מ-20
מי שנגעל, מוזמן לא להסתכל. מה אכלת? לא, זה פשוט הוא אכל משהו, איזה דגיג. הא, מצחיק. מה אכלת? ספר, ספר, מה אכלת? דיונון. חמוד. טוב, גמרתי להתבדח איתכם, נמשיך פה לנקות. כן, מה שנשאר לנו זה עדרה נקייה לחלוטין, אין אפילו טיפונת של בשר, וכמובן מערכת העיכול, תכף נשטוף אותה, נזרוק אותה מה שלא צריך, והעצמות האלה ייכנסו, כמו שאמרתי, לתוך הציר של הקרפיון. ביי. טוב, יש לנו פה ראש נקי. כאשר הראש הזה גדול, כאן יש עדיין בשר. אני רוצה לפתוח פה את הראש, להוציא את הבשר, אבל דג הזה הוא קטן, חבל לתרוח. זה, כמו שאמרתי, העדרה. בתוך העדרה יש ג'לטין. שוב, הדג הזה הוא קטן, אין בו הרבה ג'לטין, אבל הוא יכול להוסיף, בואו נראה אם רואים את זה, רואים באמצע את התעלה. בתוך התעלה יש ג'לטין. פעם היו עושים ג'לטין מדג, הבעיה שיש לזה ריח. אוקיי, הכל זה כאן סיר, אנחנו רק נפצל את הראש לשניים, כדי שכמו שאמרתי, את תכולתו שתתפרק גם. יפה. הזדמנות לתת עוד שפיפה. וזהו. וזה כמו שאמרתי, נכניס לתוך הציר של הקרפיון. ותכף נתפנה לפילטים. לגבי זמן בישול של ציר דגים. היות ואני צריך ציר ואני לא מבשל מרק בו יבז, מה שנקרא מרק דגים, אני פשוט מבשל עד שזה מתפרק לחלוטין ואז מסנן סינון טוב. כרגע ננקה את האזור הזה שהוא גם ככה לא אכיל, נשטוף אותו שוב, נכנס אותו לתוך הציר, וכמובן חובה לחלץ את העצמות. אני עובד עם שפיץ פלייר, איפה אתה? עם מקור. נו. עם מקור מכופף, כי יותר קל לאחוז, הנה, עצם יפה גדולה, יותר קל לאחוז ולשלוף את העצם בלי לגדוע אותה. בדרך כלל משתמשים בפינצטות מיועדות לעניין, אני לא אוהב אותן, כי גם מתחפרות בתוך הבשר של הדג. מה שלא קורה, כאשר משתמשים ו... שפיץ פלייר מעוקל, קונים אותו בכל חנות חשמל או רשת שיווק כזאת או אחרת לצורכי בנייה או אלקטרוניקה. טוב, צריך להשגיח עוד יותר, ואני צריך לשקול את הפילה עצמו ולתכנן את החלוקה של הפילה למשקל שלא יעבור את ה-100 גרם. לא צריך יותר מזה, כיוון שזה מנה פתיחה, או אפילו 70 גרם. כי זאת מנה פתיחה ולא מנה עיקרית. מנה עיקרית, יש מי שמגיש 180 גרם, יש כאלה שמגישים אפילו יותר מזה. תלוי ברוחב ליבו של בעל המסעדה. זה אחד. יש כאלה שמסירים את האור, אני לא מוציא, לא מסיר את האור, אני רוצה לצרוק את האור ואחר כך צד שני. כמה שפחות בשר, פשוט חבל. זו. שוב, חיפוש אחרי האוצר האסור. אוקיי? בתים מהסוג של לברק
דניס, דגים עדינים, קשן מאוד לחוש בעצמות עם כפפה. מי שאומר שחייבים כפפה, אז בסדר. נחר, כמה וכמה ניקויים של דגים, לומדים גם לספור עצמות. זאת גם אינדיקציה לדעת אם מוצאתם את כל העצמות. לא לבד, לא בלבד, אבל למרות האמור לעיל, כמו שאומרים, צריך תמיד להזהיר את הלקוח. תמיד ייתכן אפשרות שהדג יצא ופספסנו עצם. הכי גורו נכנת את הבא, תוזרים אותו הביתה. טוב, לגבי הפילה עצמו, שוב, אם אנחנו מכבדים את האזורי החשוב, אז אנחנו ניתן לו את האזור הזה. ולא, אנחנו פרשים, פשוט פרשים למנות, מכינים את המנות, מגישים, תודה רבה, וממשיכים הלאה. זה כמו שאמרתי, שטיפה ולציר של הציר. נשאר לכם ציר למקפיא. טוב, אני נקה פה ונשקול, נראה מה המשקל של הפילטים. דרך אגב, זה גם אינדיקציה אם פילטנו נכון, פה עוד אפשר להוריד. אם יש שוני משמעותי בהפרשי משקל, אז התרגול שלנו לא מספיק טוב, צריך לתרגל. טוב, נשקול את הפילה. זה 320, זה יהיה טיפה יותר, דווקא לא, 300 נדמה היה. אוקיי, וזה אומר שאנחנו נחלק למנות של 100, וזה כבר עניין של מיומנות. צריך להסתכל על הנתח, זה 100 לא יכול להיות, 100 יכול להיות פה, ואז אנחנו נחתוך בקצר. הבא ונתבזנה. טוב, זה שלא תראו את היד הרועדת שלי, אז עשיתי את זה במחשכים, סתם. נפס את המשקל, פשוט אין טעם לתת למצלמה לרוץ, כשאני מחשב את האזור של החיתוך. זה 100. וזה 110, וזה 105, נחמד, וזה 106, 105, או 95, וזה פשלה אמיתית, 90. טוב, זהו רבותיי, סיימנו את זה. מה שעכשיו אני הולך לעשות פה, שימון קל, קופסה, שם, תאריך, למקפיא. מדוע? היום יום שלישי, אני צריך את זה ביום ראשון. אסור להשאיר דג כל כך הרבה זמן בחוץ, הוא מתקלקל. אז נעשה פה סדר וניפגש במהלך המוות של הפולנים, שזו בחזרת. החלפנו את הפורה, זה אומר משטחון, קרש נקי, הקרש הקודם רחוץ אבל ילך למדיח, ונפנה לשורש הזה, שורש של חזרת. אני אקלף אותו, אחר כך נמשיך. משהו על קולפן, אני לא פעם ולא פעמיים כבר ראיתי אותו, זה קולפן שיניים של ויקטורינוקס, שוויצרי. יש כמון המון חיקויים של כל מיני חברות אחרות, להזכיר את השמות שלהם. הוא יוצא דופן באיכות שלו. עם קולפן רגיל לקלף חזרת זה משימה בלתי אפשרית, ולהתחיל לקלף עם סכין ביד, או שנכנסים הסכין לתוך היד, או שפשוט מקלפים כמות מיותרת של
בשר, ולכן הוא לא זול, אבל הוא מאוד מאוד אמין והוא פשוט נפלא. טוב, קלפתי את החזרת, היינו כזה, יש פה נקודות, ונקודה כזאת יכולה לומר כלום, נקודה כזאת יכולה להראות הרבה. לא נעים לפגש במושב של תולעת, ולכן כאשר יש נקודה כזאת כדי לחתוך בדיוק בנקודה, ובבקשה, יש פה בעיה של תולעת מטיילת, ולכן צריך לחתוך מסביב. להתחיל לזרוק את כל החזרת זה לא פתרון, כמובן. החזרת מאוד מאוד יקרה. שלב ראשון, קומפייה. ברור שאפשר ביד, לא מומלץ. אפשר להבעיר את האף עיניים וכיוצא בזה. והדבר מועדף זה לעבוד עם מכונה כמו מג'ימינקס וכיוצא בזה. היינו שאנשים שוגים וטועים ומשתמשים, סליחה, וישר מפעילים פומפייה. מה שקורה בגירות של הפומפייה, החזרת מפרישה את האתר ושורפת לנו את הנשמה. ולכן מה שאני ממליץ זה לשים בתחתית של המיקסר מלכתחילה חומץ, סוכר ואפילו את הסלק, כי מה שלא יהיה בסופו של דבר אנחנו טוחנים את הכל אחרי הפומפייה, כי מה שהפומפייה עושה עושה חוטים ולא אוכלים חזרת חוטית. זה דבר ראשון. עכשיו לגבי הסלק, יש ויש, אני מבשל אותו. יש כאלה שמשתמשים בסלק חי, אני לא אוהב סלק חי. זה טוב לעשות קרפצ'ו למי שאוהב, למי שיש לו חיבה חזקה, אבל לא לבשל אותו עד הסוף. לשמור כמובן את המים של הסלק, כיוון שאנחנו גם צריכים לדלל קצת את הנוזל, לדלל את התערובת הזאת של ה... מה אתה קופץ? מה אתה ג'ורק? הדגים לא מבסוטים להיות באש. אוקיי, זה לגבי החזרת. ועכשיו ידידנו המג'ימיקס, כמו שאמרתי, יש לי פה קומפייה, אבל אני אכניס לפה, כבר הכנתי סלק לאכילה, אוקיי? זו הזדמנות גם להשתמש, הרי יש פה חומץ, יש פה סוכר, יש פה שום ויש פה סלק, קצת כמון. לכאורה לא שמים שום ביחד מחזרת, אבל זה בסדר, זה לא מורגש, אפשר לשים רק מעט מהנוזלים ואחר כך להוסיף חומץ. וגם מתיקות, אם רוצים להגיע למתיקות, כל אחד לפי הטעם הוא. אוקיי, אז מעט מי סלק, ועכשיו נפעיל את הפומפייה. טעות גדולה בתכנון של הדיסקה הזאת זה שיש מרווח גדול מדי כאן, ומה שקורה זה שחלקים עפים החוצה ועוברים פנימה. טוב, נלך להביא את התותב. נתן לו דרך, לא ללחוץ. הבנתם את הפואנטה? נעצור פה. טוב, מה לא עושים? לא דחפים את האף. וואה! לא קולים פה עוד. נחמה בשלום. אוקיי. מה שעכשיו אני עושה, אני אגרוף את הכל פנימה, וכמובן
סכין של המדימיקס. לא סכין סטנדרטית, זאת סכין ש... סכין שנשחסתי לשיניים אחרי שנשחקה, זה לא צריך, והיא קוצצת כמו שצריך. עומק הצבע, כלומר כמה אנחנו רוצים שהחזרת תהיה אדומה ועוצמת החזרת, אנחנו קובעים על ידי הוספת חומץ, סוכר וכמובן סלק. נתחל מה שיש כרגע פה, נראה לפי זה את הצבע ואחרי זה נחליט. טוב, חסר נוזל, אני אשים חומץ, אני יכול לשים צבע, מי סדק, אחרי זה נראה. לא לשכוח שהריח שמכה באף בראש הוא מאוד מאוד דומיננטי. לא להכניס את הראש פנימה. איפה יכול להגיד לכם שהעוצמה היא נורא? אוקיי, יש עוד הרבה מה לטחון, כי אנחנו רואים שעדיין יש חוטים. אז נוסיף סלק. נשתמש בכף מחוררת. אנחנו לא רוצים כל המים להוציא מפה. משתדל לא לשים את השום. עכשיו ניתן לו לעבוד עד שייתכן לגמרי. טוב, הכיוון בסדר, רק שצריך עוד לטחון, לקצות, נוסיף סוכר, מעט. כמו שהפולני אומר, מעט, 18 כפות. חומץ. ונמשיך. תראו שאתם רואים מטושטש, תדעו שהעדשה, מה צריך להיות? אם תראו מטושטש, תדעו שהעדשה פשוט לא מסוגלת לעמוד בריח של החזרת. כי אני כבר שרוף. אוקיי, נגנוב פה מלמעלה. עדיין זה לא מספיק תחור לטעמי. טוב שאתם לא רואים אותי. סלחו לי אם תשמעו פה קולות של נחקה וכיוצא בזה, מלאך המוות. זה העונש של הפולנים. פולניה שהולכת לבית קברות וצריכה לבכות, לא לוקחת בצל איתה, לוקחת חזרת. טוב, מה שצריך לעשות עכשיו זה להגיד שלוש פעמים שמע ישראל ויתאום, להכין כוס שתייה. וואו, סלחו לי, פגשתי את הגיהינום. טוב, חסר סוכר וקצת חומץ ונסיים פה. טוב, הגיע הזמן להעביר את זה לקופסה. מי שאוהב חזרת
שימצא לו פועלני גאוותן שלא יכול בלי להכין את החזרת ולקח ממנו. מי שחס על בריאותו, כן? אוקיי, סיימנו פה עם החזרת. עכשיו נחזור לציר דגים שמתבשל ונסנן אותו. ונתחיל מהתחלה. בצל, גזר, טיבול, נכין את הבסיס לבישול של הגפן טפש. טוב, עכשיו נסנן את הציר. איפה אתה? אתה רואה? רואים אותך? טוב. יפה. זהו. נסנה את מתכת. ועוד שתי רשתות. זה נתפוס עם תופסנים. כרגיל, הכנות מרובות, אבל יותר קל לעבוד אחר כך. למה אני מסנן כל כך עדין? כי אני לא רוצה שלכלוך ועצמות יפגשו את החיך של הסועד. יותר קל לעמול מאשר להתנצל. זו, עכשיו ניקח עוד מסננת יותר גסה על מנת לתפוס את כל ה... חתיכות הגסות של העצמות. זהו. נכון, הריח הוא לא מסיעה גדולה, בפרט מי שלא חי את הדגים, אבל כטבח לפעמים נאלצים לעשות עבודות שאף אחד לא חושב מה דעתך עליהן. ככה זה. אפשר לראות ברשת התחתונה, התחתונה אבל העליונה, שיש סינון של פתיתים. הרשת שאחריה גם היא תקלוט מהפתיתים. בסופו של דבר, שזה שנקבל יהיה נקי. הנושא שקיבלנו הוא נקי. רואים עדיין מין איבוק כזה, זה שומנים, זה בסדר. מה שנעשה עכשיו, אש, בצל, גזר, חום נמוך, טיבול, צמצום, וזה הרוטב שלנו. ביי. מה שאני יכול לומר לכם, שממגע עם הציר של העצמות, הציר מאוד מאוד דביק, וזה בגלל הג'לטין של האינדיאס. הוא מאוד ג'לטיני, כמו שאמרתי, עמוד השדרה שלו, העדרה שלו. וזהו. מה שנוסיף לפה יהיה פלפל אנגלי, עלי דפנה, מלח, פלפל, ונמשיך הלאה. היות וזה הציר,
אז לשים פה גרגירים זה לא הדבר הכי חכם, כי אחר כך מתקיים בפרט, הם מוצאים כולם. עלי דפנה נמצא, אבל כל הגרגירים האחרים לא נמצא. ולכן נשתמש בכוסית מחוברת, מין מסננת שכזאת. דגמים גדולים יותר. זהו. מלח כמובן נשים במשורה, כי כשזה יצטמצם זה ירוכז, יתרכז, וגם המלח יהיה דומיננטי יותר. זהו. זה ידידנו, נטבול אותו פנימה, נשאיר אותו פה בחוץ, נכסה, חום נמוך, להתראות. אוקיי, עכשיו נוסיף גם בצל ירוק. הבצל ירוק סופח לכלוך, וסלרי אמריקאי. יש עוד תבלינים שנקראים, שאני קורא להם, מה שמת בפנים, ולכן אני לא שם אותם. אני לא אוהב להתחיל להצטדק מה ששמתי, ולכן זה מה שיש. אז זה התבלינים המוכרים. וזהו, עכשיו חום נמוך ונסענו. צ'או. אוקיי, אז הציר שלנו מתבשל כבר כמה שעות, נראה יפה מאוד, נראה יפה, צריך גם טעים, לא? ונעבור עכשיו לתחינה של הבשר קרפיון, נוסיף לו ביצים וכיוצא בזה, טיבול, ומה שכן, במקום חלה אני שם שיבולת שועל ומעט אבקת אפייה לאווריריות. טוב, יש לנו פה את הבשר דג, אחרי ששעה במקרר, רואים גם לפי הצבע שהוא התקרר, הוא התמצק גם, ונתחיל לטחון אותו. נעביר אותו לפעילה החמודה שלנו, נוסיף את מה שצריך, נערבב, ניתן את זה לנוח, ואחרי זה נעשה קציצות לדרך. למה אני עובד ביד? כי שברתי את המכונה. נצייר, זה מה יש. קצת התמלות, לא נורא. יש מסקנה. אוקיי, אני אשתעשע לי וניפגש. טוב, תחנתי את הבשר של הדג, נוסיף לזה כף, שתי כפות, לא, מספיק, של קוואקר. כמו שאמרתי, אני לא רוצה לשים לחם. נוסיף קוואקר, נוסיף חצי כפית של אבקת אפייה, זהו, עוד טיפה. אני רוצה להגזים כי מתחיל לקבל טעם לוואי. ובצד בצד נראה שקוף כיוון שהוא שחה במקרר. לזה נוסיף מלח, איזה כפית גדושה, וכמובן הטיבול של הפולני,
פטרי שחור. בלעדיו אי אפשר. זהו למעשה. עכשיו, כן, ביצה אחת חיה. ונעבל. זה צריך אחרי זה לנוח, על מנת שהחלבון של הדג יתפוס את כל המרכיבים. ונוכל לגבש קציצות ולבשל אותן. לפי ההידבקות של הבשר דג ליד שלי אפשר לראות שיש הבדל גדול בין שימוש בחלה ש... הורטבה ונסחטה והוספה לזברית והוספה למסה של הדג לבין הוספה של קווקר שמכיוון שהוא יבש הוא סופח נוזלים והוא גם דביק וזו הסיבה גם שהוספתי אותו כיוון שעכשיו ממש אפשר לראות שאפשר ליצור יופי של קטיטה רק אנחנו קצת נעריך אותה, נשטח אותה, וזהו. ואת זה נשים בתוך הציר שמתבשל, כמו שאמרתי, כבר כמה שעות טובות. זה בינתיים. מי שלא הבין קודם מה הסיבה לקרשים, שהיו על השולחן ועליו המתחנה, אי אפשר לחבר מתחנה לשיש. לכן נשתמש בקרשים. אוקיי, אני הכנתי לי פה, לא רואים? רואים. מים להרטיב את הידיים. פה יש לי את הציר, הבשר, להרטיב את היד, שתי ידיים על מנת שלא ידבק לי ליד. נשטח אותו ולתוך הציר היות ומה שנשאר לי עכשיו זה משהו בסביבות ה-600 גרם בשר כמובן לא תהיינה פה טונה של קציצות אבל זה מצוין גם המים מאפשרים להחליק את הקטיטה שתראה אסתטית ככה אני אמשיך עד שנסיים טוב, אני משער שאתם סקרנים לדעת לא, אני סקרן לדעת כמה באמת יוצא בקציצה אחת אז אנחנו נשקול אותה 65 גרם בסדר גם זה דרך אגב גם קציצה של קבב בסדר גודל, קבב בשר ונעשה את האחרון זה יצא קצת יותר גדול נעשה אותו אובל ואז נשטח אותו זהו, נראה עכשיו שלושה גרם הבדל גדול אוקיי, אנחנו סיימנו ניתן לזה עכשיו להתבשל באיטיות רבה שלא לבעבע נו, שקט הביעבוע מפרק קציצות אין מה לעשות יש מה לעשות, לא לעשות זהו, אנחנו ניפגש כאן, אני משער עוד שעה נדבר, ביי. אוקיי, זמן האחרה הגיע, נחתוך את הדוגמית, נטעם אותה. לפי הצבע,
מבושלת. צריך לבדוק, לא? אוקיי. נשלוף את כל הדגים האובלים, נקרר אותם, נוציא את הגזר, נמאח, לא תוכן, אלא מויח את התכולה של הירק, וזה יהיה הציר שלנו אחרי שיתקרר. אוקיי. נוציא לשלוף את ה... הקציצות שלנו. הגזר אחרי שיתקרר, נפרוס אותו ונסדר יפה על הדג, כמו שהפולנים רוצים. מה שחשוב זה שהקציצות לא יתפרקו. יש להם נטייה מוזרה להתפרק, בפרט אם הדג יבש מדי ולא מספיק חלבון שיתפוס אותו, ג'לטין שידביק אותו, וכמובן הטעות של בישול בחום גבוה. כדי שיש חום גבוה, הביאבוע מפרק אותו. דרך אגב, גם קציצות רגילות, לא רק דג, כל הקציצות. מהרגע ששמנו אותן בתוך הנוזל המתבשל, נגמר הסיפור של החום הגבוה. כמובן הנוזל, תראו אותו, נראה מאוד מאוד סמיך. אחת הסיבות זה בגלל שהוספתי את העצמות של האינדיאס. זהו, אז זה כרגע הקציצות שלנו, ניתן להם להתקרר. כנסו למקרר ולמחור, ואחר כך להקפאה. אנחנו היום בערב יום שני, אנחנו צריכים את זה ליום ראשון הבא. כן, חלוק מראש בדיוק ככה. טוב, דבר ראשון, צריך לשלוף את כדור הקסמים שלנו עם הגרגירים למיניהם שהיו בתוכו. נמצאים עדיין. עכשיו נעביר את הנוזל לפה ונמאח את הבצל והקרשה והסדר האמריקאי. כל הסיבים יישארו למעלה ובפנים נקבל את הנוזל עם המייחה. יש פה כמובן גם בצל ירוק שספח חלק מהשומנים. דפנה למאוך זה מיותר, ונמחק מה שנשאר. עכשיו אם מרגישים שהסיר עדיין לא מספיק סמיך או מרוכז יותר נכון, אז פשוט להחזיר לבישול.
לא להוסיף שום חומר מגבש, לא קמח ולא קורנפלור ולא תפוח, כלום. אחרת אנחנו נחוש בטעם של התוסף ולא בטעם הייחודי של הרוטב דגים. מערך דגים, או מה שנקרא לזה, אנחנו רוצים את הטעם האותנטי ולא טעם של קמחים למיניהם. זהו, זה הנוזל שהתקבל. רואים שהוא מכיל את המייחה של הבצלים למיניהם. מה שעכשיו אני אעשה, ניתן לו לקרר ונכניס אותו למקרר עצמו ללילה. אם הוא לא יתגבש מספיק, הוא עדיין נוזלי, אני אעלה אותו שוב על האש ואני אצמצם אותו עד שהוא יסמיך. כמו שאמרתי, שום תוסף אחר. אם הוא יהיה מספיק ג'לטיני, כמו שאני מקווה, לא יהיה מה לגעת בו. אז זהו, מה שנשאר לנו זה רק לפרוס את הגזר ולסדר אותו על הדג. זהו, סיימנו את ההכנה של גפילטפיש. מה שנשאר, כמו שאמרתי, זה למקרר, ואת זה אז נוכל מחר לסיים. האמת שאין בזה כבר יותר חשיבות, למעט לראות האם הוא יהיה ג'לטיני או לא. זה נראה כבר מחר. צ'או. טוב, הגיע הזמן לסיים את המסע, וכמובן צריך גם לטעום גפילטה פיש, רוטב, חזרת וגזר. נעשה לעצמנו גזר מדוגן. הנשק הסודי של הבוזבוזים, חזרת. כל מה שנשאר זה לטעום. אז שיהיה לכם חג שמח, וכולנו ביי.